צעיר בעולם יוצאים בכל יום שישי נזירים צליינים ותיירים דווקא מבית הספר המוסלמי שעריות למסע איסורים של ישו היהודי כשדתיים חילונים וילדים חוצים את הסמטה בדיוק בשעה שלוש אחר הצהריים רק בירושלים רק בירושלים רק בירושלים רק בירושלים באיזו עיר בעולם יוצאים בכל יום שישי חנוונים טבחים אנשים רעבים מתחילים בביקוח ואיזו מסעדה מבשלים מרק יותר טעים כשהכלים במטבח רועשים ורוקחים בדיוק בשעה שלוש אחר הצהריים רק בירושלים רק בציון, רק ביבוס, רק בשלם רק בעליית הפיתולינה, רק באלקוץ, רק בירושלים רק בירושלים, רק בירושלים